שלום לכם וערב טוב. אנחנו פותחים בפרשת רצח תאיר ראדה. מיד עוד עדות שמעלה עוד סימני שאלה, אבל תחילה לכתבנו לענייני משטרה שרון גל, שאתה מביא לנו דברים יוצאי דופן של קצין משטרה בכיר על הפרשה. נכון, סדק משמעותי, הייתי אומר, בדעה האחידה ששמענו עד עכשיו במשטרה. בפעם הראשונה אומר קצין בכיר, צריך לעצור עכשיו הכל. אני אמליץ לקחת פסק זמן של חודשיים, לעצור את ההליכים המשפטיים, זה מה שהוא מתכוון להמליץ לפרקליטות. ולקחת את תיק החקירה הזה ולנער אותו, לבדוק האם יש משהו שלא עבדו עליו עד עכשיו, האם סימני השאלה הרבים שעלו בחודשים האחרונים יש בהם ממש. הוא אומר, זה לא אומר שהנאשם רומן זדורוב הוא לא החשוד העיקרי מבחינתנו כרגע, אבל כל סימני השאלה האלה שעלו מצריכים בדיקה מחודשת, פתיחה מחודשת של החקירה. זו בהחלט אמירה משמעותית, במיוחד כאשר הם נאמרים כשהמשפט כבר החל. עד כמה הוא יהיה נחוש ללכת עם זה עד הסוף? זאת עדיין שאלה פתוחה. ולמי שעדיין יש ספק, שיש ספק, בואו נשמע בעוד רגע עדות של הנהג שהסיע 3 נערים ביום הרצח, סמוך מאוד למועד שבו נרצחה תאיר. בואו נראה מה הוא אומר עכשיו 4 חודשים אחרי. אתמול בצהריים מזיק אלי גדקר מקצרין את עורכת הדין של משפחת ראדה לשיחה. מאז הרצח של תאיר, המצפון לא מרפה ממנו. ודאי שזה מטריד אותי. כי מה? כי נראה לי שזה, השלושה שעלו איתי, כן קשורים לרצח. קצת יותר מחצי שעה אחרי שנרצחה תאיר, אלי אוסף 3 נערים בטרמפ מצומת קצרין. עולים לאוטו במהירות, באמת, וההוא שישב אחורה, איך שהתחלתי טיפה לנסוע, עכשיו אחז בראש, הוריד מטה, ואמר מה עשיתי, זה שישב לידי, והוא שישב לידו, החזיקו אותו, ואמר לו, זה שישב לידי, כל מאחורינו, סוף. 2 יורדים בצומת מחניים, השלישי שאמר מה עשיתי, ממשיך עם אלי עוד כמה דקות. ואיפה אתה מוריד אותו? בצומת כוח. עד כאן הכל ידוע, אלא שאלי מתאר אתמול בפעם הראשונה באוזני עורכת הדין של משפחת ראדה את התנהלות החקירה מהרגע שבו נעצר, הודה ושחזר רומן זדורוב. הרגשתי משהו לא בסדר, כאילו בוא יאללה, נסגור את העניין ונמשיך הלאה. המשטרה עוצרת 3 נערים ועורכת להם מסדר זיהוי. שימו לב לדו-שיח הבא בין אלי לחוקר. האם זיהית את אותו בחור שתפס את ראשו בנסיעה ואמר ברכב שלך מה עשיתי? אני לא זיהיתי אותו מתוך 3 הבחורים שראיתי בתחנת צפת, הוא משיב. עד כמה הפרצוף, הפנים שלו נחרטו לך בזיכרון? זאת השאלה. עמוק. אתה זוכר אותו טוב? כן. והוא היה שם בין השלושה? לא, מה פתאום? חד משמעית. כן. ואמרת להם שהוא לא שם? אמרתי, מה אני חושב, אמרתי. המשטרה טענה בחודשים האחרונים שכיוון החקירה הזה נבדק עד תום ונשלל. עכשיו מתברר שאלי בכלל לא זיהה את 3 שעצרה המשטרה. גרוע מזה, עכשיו הוא מספר כיצד הגיבה החוקרת. היא אמרה, בסדר, תמתין, בוא, כנס למשרד, נחתים אותך פה, שם, וזהו. אם זיהית, לא זיהית, כן זיהית. ומאז יצאו איתך קשר? לא, שום קשר. בשלב הזה של המפגש, עורכת הדין מרוז חושפת באוזניו את הפרט הבא שעליו לא ידע קודם. מצאו שם כתמי דם מתחת לשלט של קצרין, והתנועה משם הילדים גם מעידים שהוא אסף אותם. ומה מצאו איפה שהוא הוריד את הבחור שאמר מה עשיתי? מצאו חולצת טריקו לבנה עם כתמי דם עליה, בנקודה שבה הוא הוריד את אחד הנערים. וגם חולצת הטריקו הזאת וכתמי הדם לא נבדקו. צולמו, אבל לא נבדקו. והנה המזכר המשטרתי בעניין הזה. מאחורי תחנת האוטובוס כותב חוקר כ10 מטר, מצאתי חולצה לבנה ועליה כתמי דם. בדיוק במקום שבו ירד אותו צעיר מבועל. מהרגע שרומן נעצר, מה הרגשת מבחינת ההתגייסות של אנשי המשטרה לכיוון? הרגשתי שהכל נפל. עד עכשיו עסקנו בסימני שאלה שעלו מתיק החקירה של רצח תאיר ראדה. זה כנראה סימן קריאה גדול. תאיר ראדה לא מרפה, היא רק הולכת ומסתבכת. היום נדרשה המשטרה להסביר איך בדיוק היא חקרה את אותו אבי, צעיר מטבריה, שאיים במפורש על תאיר ב-SMS'ים, ברצח.
תת ניצב ניר מריאש, מפקד מרחב גליל כמובן, ניסה להסביר לי ברדיו. אנחנו הגענו אל האיש, הוא נבדק, וזה הודעות תמימות של חיזורים בגיל הצעיר. כלומר, בדקתם את פלטי השיחות, השוויתם לבן אדם, הגעתם עליו, חקרתם אותו והשתכנעתם שאין לו חלק בעניין הזה? בהחלט. זה לא שלא בדקתם. ודאי, כל דבר נבדק. זה מה שהפך את החקירה הזו לקשה כל כך. שמדובר בהרבה ילדים, בהרבה עדויות של ילדים ששמעו ממנה, או דמיינו ששמעו ממנה אחר כך, אחרי ששמעו על המקרה המזעזע. לנו אין שום ספק שמדובר באיש, לא ננעלנו, וכל דבר נבדק. ככל שהעורכי דין יעמיקו בתיק, ימצאו עוד דברים. זה לא ששנתך נודדת בלילות ואתה אומר, יכול להיות שאדם חף מפשע, שמנו עליו את התיק הנורא הזה. ממש לא, בשלב הזה הביטחון שלנו הוא גמור. מה ששומעים עד עכשיו זה באמת הצד של עורכי הדין שמייצגים את זדורוב, ומאחר והבמה כולה ניתנת להם, אנחנו מאוד חוששים שזה באיזשהו מקום גם ישפיע על בית המשפט. אנחנו בטוחים שזה האיש. לנו אין... הביטחון שלנו לא יתערער בעניין הזה. המשטרה שנדמה לי כאן גם כן מרחיקה לכת בחד משמעיות, זה מטריד אותי, העובדה שהם אומרים אנחנו בטוחים ב100% שזהו, אין לנו ספק, זה לא מצב נורמלי. תראה, העובדה היא שבחקירה של אותו אבי בכלל מתכחש לכל הסיפור הזה. לזה שהוא זה ששלח את ה-SMS'ים. עכשיו תראה מה אומר לך ניר מריאש, הודעות תמימות של חיזורים בגיל הצעיר. זה נשמע לי כמו מפקד משטרת מרחב גליל, זה נשמע לי כמו איזושהי סתירה, משהו כאן לא ברור לי לגמרי. עכשיו, כל העניין הזה של אנחנו נוברים בחקירה, ומה פתאום התקשורת יותר מדי נוברת ובודקת, סליחה, כל עוד התיק הזה היה בידי המשטרה, היינו נתונים רק למה שהמשטרה אמרה. היום סוף סוף יש לנו הזדמנות לגשת לניירות ולראות במו עינינו מה כתוב שם, מה יש שם, מה עשו, מה לא עשו. וזה תפקידנו, ואני לא מבין את החשש של המשטרה אם הם כל כך משוכנעים בצדקתם. רפי, אני אומר לך, כל יום שעובר עוד סימן שאלה ועוד סימן שאלה ועוד סימן שאלה, ואתה מנסה לתת את הקרדיט בצדק למשטרה, אבל אני כבר רואה כאן יותר מדי סתירות, והדברים התבררו כמובן בבית המשפט, אנחנו לא יודעים, יכול להיות שיש כאן איזשהם שפנים עוד, אתמול פתאום שמעתי משהו על תביעת נעל, אחרי שכבר הראינו שזה בסבירות של אפשרי וכו', תיק בעייתי מאוד.